מה קורה? בסדר, גם אני באתי קצת לשנות את העולם עם כמה המצאות וחידושים. היום בפינה שלי לא רק המלצות, גם המצאות וחידושים כאמור שאפשר למצוא על המדפים. בשבוע שעבר התקיימה תערוכת ישראפוד של קבוצת שטיר, ובמסגרת התערוכה הזאת גילינו כל מיני דברים חדשים על המדפים. חלק מהדברים הבאתי לכאן כי הם ממש מעניינים. דיברנו על האחריות הסביבתית, אז יש פה למשל שוקולד של חברת אורנת, שזאת חברה ישראלית, היא מייצרת שוקולד שנקרא ג'ומו. הקטע של השוקולד הזה שהוא בלי חלב, זה אומר שלא פוגעים בבעלי חיים. בלי אוקיי? חלב. בלי חלב. אז מה התחליף? רגע, חכו, גם בלי סוכר. גם... Dairy-free, no sugar added. נכון. עכשיו נשאלת השאלה, איפה השוקולד? אין חלב, אין סוכר, אז לא טעמתי. יש כאן 39% קקאו. קקאו. חכה, אני אפתיע אותך אחר כך עם שוקולד שיש בו 80% קקאו. אני פותחת. כן, תתאמי. תגידי עם המרקם של השוקולד. רגע, לא, הנה, זה ברור. חמת שקדים. בסדר. חלבים תזונתיים. כן, מרכיבים טבעיים, נכון. סויה, יש כאן חלבים. סויה, הם מחליפה בעצם את החלב, הם ממתיקים טבעיים את הסוכר. איך הטעם ירדן? האם לטעמך? כן, המרקם של השוקולד לא נפגע? הנה, שיחוק ישראלי. זה לא בדיוק הטעם כמו של שוקולד לבן שאני מכירה, וזה טעים. אבל, טעים. כן? יש כאן טעם שהוא יותר פירותי של הדברים. דיברת על הקקאו. תקשיב, יש פה שוקולד של חברת ולרונה. זה שוקולד צרפתי. חברת ולרונה זה כאן. היא חוגגת 100 שנים להיווסדה. זה לא נעים לנו לפתוח, זה סאק גדול. תפתחו, בוודאי, תפתחו, זה לא בונזו, יש פה שוקולד. בונזו. איך חוגגים? אלה פולי השוקולד? אלה גרגירי השוקולד? אני לא יודע אם מדובר בגרגירים. תפתח, לדעתי בשוקולדים הקטנים עצמם. תפתח רגע שנראה. לא, כן. אני רוצה לספר לכם, תוך כדי שאתם פותחים, שמדובר בשוקולד שיש בו 80% קקאו. מריר. שוקולד מריר. עכשיו, 80% קקאו, כן, הנה, אלה השוקולדים עצמם. ממש הנד מודל, יצא לך. זה כן. כאילו כמעט להרגיש את השבבים של הפולים של הקקאו. ממש ברמה הזאת, אני גם רואה שהשוקולד בצורה של פולי רוצה קקאו. רוצה פול? תודה. שזה מדהים. עכשיו, אומרים שזה שוקולד מאוד איכותי, עם אחוזים כאלה של קקאו, זה צריך להיות איכותי. זה חייב. אני מרגיש ככה. יפה, טוב. 80%, לא רואה? זה יותר מזה 80%? כן, אני זה בסייל, זה רק 80%. חברים מעפולה, הנה באתי הבוקר עם פיצוחי זרובי. עכשיו, מה הקטע של הפיצוחים האלה? הפיצוחים האלה לא רק מומלחים, הם גם מטובלים בתבלינים נוספים, כמו פלפל שחור, כמו סומק, וכמו תבלינים נוספים שלא נזכיר את שמם, כדי לא לגלות את כל הנוסחה של פיצוחי זרובי. אני ממש מרגישה במונדיאל, יש לי פיצוחים, יש לי שוקולד, בול. יש לי חוסר בטיעות וספורט וזהו. מה רע? יש רע? אין רע. לא רע. רק טוב, רק טוב. הפיצוחים האלה מיוחדים, פיצוחי זרובי מתהדרים באמת בטעמים המיוחדים והאחרים שלהם. טוב, מה עוד יש לי להציע לכם כאן הבוקר? יש פה שמן זית ממרוקו. התחלת עם הקינוח. שמן זית ממרוקו בשם נור פז. עכשיו, מהשם אנחנו מבינים שהוא מיוצר באזור פז במרוקו. הוא יפה גם. הוא יפה מאוד, הוא מיוצר בשיטה ידנית, אוקיי? הוא נמכר בעולם, הוא זוכה במדליות רבות, ועכשיו הוא מגיע לראשונה למדפים בישראל. יפה מאוד. זה השמן הזה. לא המלצות לטיולים היום? אנחנו נגיע להמלצות לטיולים תכף. יש פה קפה טורקי. טוב שאני יודע מה קורה בתוכנית. קפה טורקי בשם נהמת אפנדי. אוקיי, עכשיו... דיוויד, אני שרוף עליהם. לא, לא, זה על הכיפאק. פשוט אם היית לומד את התחקיר לפני, היית יודע שדיוויד מביא איתו היום גם המלצות וגם המצאות. אה, מצוין, מעולה. קפה טורקי אמיתי, אוקיי? לא בכאילו, על אמת, עם שפם, שאוכל רחת לוקום. זה בעצם קפה הדגל של הטורקים, אוקיי? שאומרים קפה טורקי. חזק. טורקיה זה מהמת אפנדי, לא טעמתי, מעריך שכן. אפשר לתת איזה אחטאים. אחטאים. בפנים, לפתוח אתה יכול לפתוח הכל, הכל בוודאי. יש משהו שדייוויד יביא שאתה לא תרצה לפתוח מאריזתו המקורית. בואי לא נפתח את זה. האריזה הזאת, אריזת ואקום, שיש בה גם תירס וגם פלפלים כלואים. אוקיי, זה יצור הודי, אבל חברה ישראלית משווקת את זה. חבר'ה, התירס כאן מבושל כבר מראש. זאת אומרת, אתם פותחים את התירס לגמרי, ואתם יכולים לנשנש אותו. איזה טעות זה למגישה לאכול כלח תירס בשידור. גם כן באריזת ואקום. אנחנו באנו לטעות פה היום. יופי, אז עוד מוצרים חדשים בתערוכה הבאה, ישראפוד 39, השנה 39. איפה זה עוד פעם אמרנו? זה היה בשבוע שעבר באקספו תל אביב, זה נגמר, זה מאחורינו, אבל היה לי חשוב להביא את המוצרים לכאן, כי דברים כאלה על המדפים לא היו. ועכשיו הם קיימים גם במעדניות וגם ברשתות המזון. טוב, נשאר באזור הקולינרי. השף שלום קדוש, אנחנו מכירים את הסיפור שלו, סיפור האמת די טרגי, נשדד בתחנת דלק ירושלמית.